כל העולם כולו יש להם אחדות כמו עם ישראל. אין דבר כזה בשום מקום בעולם. בתף רש עין בית. היה משפט מנדל בייליס ברוסיה. הרב מלובלין שלח את הרב מזה. אמר לו, תקשיב, יש שם יהודי ואין לו עורך דין. לך תהיה עורך דין שלו. תמליץ בעדו. הוא נסע מקצה אירופה, הגיע לרוסיה, נכנס לבית משפט. השופט רואה, הגיע איזה רב אחד עם זקן, מי אתה? אומר לו, אני העורך דין שלו. מאיפה באת? מאירופה. אתה מכיר אותו? אומר לו, לא. והשופט רצה להכשיל את היהודי הזה. איך מכשילים? אמר לו, תגיד לי, אני למדתי תלמוד. ככה אומר השופט הרוסי. אני למדתי תלמוד, בתלמוד שלכם כתוב אדם כי ימות באוהל. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. תגיד לי, אתם לא מתביישים? אתם אומרים שאנחנו לא בני אדם? ואתם בני אדם? ככה כתוב בתלמוד שלכם? אנחנו הגויים לא בני אדם? ורק אתם בני אדם, אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם? תגידו תודה שלא הייתם שם במשפט. מי יש לו תשובה לשאלה הזאת? שופט היה קורא אותך לחתיכות. איך תענה? אבל מזל שהיה שם הרב מזה. והוא אמר לו, אדוני השופט, כשאתה קורא מאמרים בעם ישראל, אתה צריך גם להבין אותם. אומר לו, מה יש להבין פה? אומר לו, פשוט. אני אשאל אותך שאלה, וזה יהיה התשובה לשאלה. אומר לו, מה השאלה? יהודי תמיד עונה בשאלה. אתה אומר לו, למה כל הזמן אתה עונה בשאלה? מה אומר לך? למה לא? דבר איתו. אז הוא אומר, אתה יכול לענות לי? אמר לו, תגיד לי, אדוני השופט, אם רוסי כמוך, בקצה אירופה היה לו משפט, היית הולך לעזור לו? הוא לא אח שלך ולא קרוב משפחה. אמר לו, מה לי ולא? אז מה אם הוא רוסי? אמר לו, זו התשובה. אני לא מכיר את מנדל בייליס. אני רק שמעתי מקצה אירופה שיש לו בעיה. אני באתי לעזור לו. אתה יודע למה? כי אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. אנחנו קוראים אדם אחד. אנחנו גוף אחד. כשיש גוף אחד, אז כשיש פרונקל ברגל, יש חום בראש. אנחנו גוף אחד, מרגישים אחד את השני מקצה אירופה. אבל אתם, אין לכם את זה. אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. אומות העולם נקראים בני אדם, אבל לא אדם אחד. אנחנו קוראים אדם אחד. ככה אמר לו. עם ישראל מאוחד. היה מלך אחד יושב בזה שלו, מבסוט ככה בארמון. ארמונות של פעם, זה לא בנייה כמו היום. פתאום הוא מרגיש שהקיר זז. מסתכל מהחלון, מה הוא רואה? יהודי. מגרד את הגב שלו בקיר של המלך. מגרד, כואב לו, גם מגרד. מה אתה עושה? מה אתה מגרד שם? הוא אומר לו, מגרד לי הגב, אז ניסיתי. אומר לו, בוא תעלה אליי. נכנס לארמון, מה עשית בחוץ? הוא אומר לו, גרד לי הגב. לא ידעתי, אני לא מגיע, אתה רואה את היד שלי, קטנה. לא מגיע, אז אמרתי, נעשה קצת... מזכיר לי בעזה, אתם יודעים שם יש עבודה בעיניים, כשרוצים להתחתן, מוחמד עם פאטמה עושים שם עבודה, אף אחד לא יודע מה קורה עם השני בכלל. גם דרך אגב, אתה לא קובע מי זה, אבא שלך קובע מי מתחתן איתך. עומד החתן שם, לא אבא, איפה פאטמה? מלחכה עכשיו, היא מתפתמת, עוד מעט תגיע. פתאום הוא רואה, אחת צולעת. אומר לו, אבא, היא צולעת. אומר, דבר בקול, היא גם לא שומעת. מה העניין? אני מחליט פה. אז רצו לחתן שם את מחמוד. אז לא רצו שהיא תדע, לא רצו שמחמוד ידע שהכלה, יש לה גיבנת. אז מה עשו? עשו לה חור בכיסא של הכלה. אמרו לה, תכניסי את הירידה המסוכנת שם בפנים. ותעמדי ככה עד שיתגמר החתונה והוא יאכל אותה. היא עומדת ככה, עכשיו היא לא יכולה לקום, היא תקום עם הכיסא. אז היא תקועה שם. ולא רצו שהיא תדע שמחמוד חסר לו שתי רגליים. הביאו לו כזה ארון מטבח עם פורמייקות, שמו לו ברגליים, שמו לו איזה מכנסיים,
אמרו לו, אל תזוז עד שהיא תאכל אותה. בואו לרקוד? לא, אנחנו עייפים, עייפים. נגמר החתונה, נשאר הוא והיא והמתנות. אומרת לו, מחמוד, אתה מתחרט? אומר לה, זה אין חרטות. כאילו, הרגליים כאלה, אין חרטות. מה שהיה, הוא שיהיה. אמרו לו, אם ככה, הוציאה את הגיבנת, אמרה לו, הקליבוק, הנה. זה מה יש? אמר לה, ברוך השם שיש לך גיבנת, בואי, קחי אותי עליה הביתה, בואי, בואי. אז הוא מגרד לו הגב. מגרד לו הגב. אמר לו, המלך, אתה נעזרת בארמון שלי, גרד לך הגב, קח $1,000. לקח $1,000, הלך הביתה, כזה מבסוט. סיפר לי אשתו, האישה לא יכולה לשמור את זה. התלהבת מבעלה, כאילו, מה עשה? ירדה לשכנה, שמעת מבעלי? מה, ככה, זה? יפה, איך שהיא עלתה, הלכה ישר לבעלה. שמעת מה, שכן? הלך, גרד שמה. לך גם אתה תקרד, תביא איזה $1,000, לך זה. וחבר שלו היה איתו שמה. אומר לו, מה היא אומרת? אומר, המלך, אתה מגרד שמה, קבר $1,000. אומר לו, בוא נלך ביחד, נגרד אלף, אתה אלף אני. אין בעיה. הלכו שמה, גרדו, גרדו. המלך בדיוק היה, זה עוד פעם רואה שזז הארמון שמה. שתקר, רואה את שניים שמה. מה אתם עושים שמה? בואו תעלו לפה. מה עשיתם? אומר, גרדנו, גרד לנו הגב, אז גרדנו. גרדתם? אתה גרדת גם, גם אני וגם. יופי, תפס מקל, ותנו להם 10 מכות אחד-אחד. נתנו להם מכות, אומר. אחרי המכות אומרים לה, אדוני המלך, סתם לפני שאנחנו הולכים, שאלה קטנה. היה פה לפני שעה, יהודי אחד גרד, תת לו $1,000. אנחנו גרדנו, שנינו גרדנו את זה, כלום. אמר להם, טיפשים. הבן אדם ההוא, לא היה לו חבר שיגרד לו בגב. אז הוא גרד עם הזה, אבל אתה יכול לגרד לו, מה אתה משתכן לגרד עם על הזה? למה לא גרדת לו? אתם ביחד. אם אתם ביחד, למה אתם לא עושים אחד לשני? זה כל החוכמה. עם ישראל כתוב שמה, ויחנו ברפידים. איך שבאו לרפידים, בא עמלק להילחם איתנו. למה? אתם מפורדים, אתם ברפידים, אתם לא כל כך ביחד, לא כל כך ביחד. אתה לא יכול לקבל את התורה, יבוא עמלק במקום זה. אבל אחר כך כתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר. ויחן לשון יחיד. מה זה ויחן? אומר רש"י, כי איש אחד, בלב אחד. אומר, עכשיו אפשר לתת להם. למה? כי איש אחד בלב אחד. ויחן שם ישראל. ככה זה עם ישראל. ובכל מקום, שימו לב שכשאנשים מאוחדים, אפילו אם הם רשעים, אפילו אם הם רשעים, אבל יש ביניהם אחדות. כשיש אחדות, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם. גם דור המבול, דור הפלגה, ככה הם היו. דור המבול הרג את כולם. דור הפלגה היו יותר גרועים, יותר גרועים מדור המבול. יותר גרועים. דור המבול זה תאוות. בן אדם רוצה סבבות, יאללה. עשה הרבה סבבות, הרגו אותו. אבל שמה הם רצו להילחם נגד הקדוש ברוך הוא. להילחם נגד הקדוש ברוך הוא זה יותר גרוע. אבל למה הקדוש ברוך הוא לא השמיד את כולם? כתוב שפה אחת ודברים אחדים. הם היו אנשים מאוחדים. אי אפשר להרוג אותם. יש היום כל כך הרבה אנשים, אתה רואה מכל כיוון, כל אחד סוחב לכיוון שלו. היה פעם טריפולטאי, מרוקאי ואתיופי. אתם יודעים, הטריפולטאים והמרוקאים יש ביניהם איזה קצר חשמלי. ושלושתם היו בחדר לידה. הודיעו להם, חבר'ה, נולדו שלושה תינוקים. אבל מה, התערבבו ביניהם. כל אחד ייקח את הילד שלו לפי הרגש. הלך הטריפולטאי, התנפל על האתיופי, ברח איתו. אמרו לו, בואנה, זה בטוח לא שלך. אומר, נכון, אבל אני אמות ולא אקח את המרוקאי. עזוב לי את זה, שלום עליכם. אתה לא מאמין. על מה? אנשים ביניהם. אתם יודעים מה הוויכוח הידוע עם השמש והרוח? מי ינצח? אמרה השמש, יש כאלה שרוצים להחזיר אנשים בתשובה. אז הוא בא, נותן הרצאה, תופס כמה זה. חבר'ה, אם לא תחזרו בתשובה, הגיהנום שם יקרה, עכשיו יש כאלה באמת מפחדים מזה, והוא חוזר בתשובה מזה, הוא בא בפחדים לאימא שלו, אימא, אחמדינג'אד זורק לי פצצה אטום, ואתה מותי, שימי פלטה ותשבי עליה, שבי על הפלטה מהר. מה קרה? אנשים משתוללים. ויש שיטה אחרת, יש כל כך הרבה גן עדן, ואנשים אוהבים את הגיהנום. למה? גן עדן גם הוא גדול. גם יש בה הרבה מקום.
מה, חסר לדבר על גן עדן? צריכים לדבר על גיהנום? אז יום אחד אמרה הרוח לשמש, את רואה את ההוא שעובר שם עם המעיל, אני באה עליו ברוח שערה ואני מורידה לו את המעיל. אמרה לה השמש, את עושה יותר מדי רוח, בכבוד. והרוח באה עליו והתחילה ככה, ואיך שהוא ראה שהרוח התחיל, יש רוח, התחיל תקרבל עם המעיל, שם יותר חזק, נהיה רוח יותר חזקה, תקרבל עוד יותר. אמרת לה הרוח, תראי, זה לא הולך, אני כמה שנהיית יותר חזקה, בן אדם מתחרבל שם בפנים. אמרה לה, זוזי, זוזי, תני לי. והשמש באה. בוקר טוב, מה נשמע? איך? נחמד דווקא, יופי. איך אתה מרגיש? והיא מתחילה לזרוח יותר. וואלה, נהיה חם, כן, כן, חם, חם. חם, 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 חם. מוריד את המעיל. אמרה לה, את רואה? השיטה שלך לא נכונה. את באה ככה. אני פעם אחת שלחתי מכתב לעיתון ידיעות אחרונות. עד היום לא פרסמו אותו. מה שלחתי להם? הם עשו קריקטורה. הם עשו קריקטורה. מה יש? הם רצו להכפיש את כל העולם החרדי ואת כל הדתיים. הכל זה. הם עשו דבר יפה אבל. איזה קריקטורה יפה הייתה שם. עשו איזה פרה. פרה גדולה וכתוב על הפרה המדינה. ולמטה יש לה עתינים. ותופסים את העתינים החרדים. סוחטים את המדינה הזאת. אז אני שלחתי להם קריקטורה יותר טובה. אמרתי להם, תפרסמו אותה. מה הקריקטורה? רואים כזה ארץ ישראל כזאת קטנה, ומעליה יש תמנון שיש לו 12 זרועות, מכל זרוע יוצאים חסידים כאלה ממאה שערים, ורוצים לבלוע את כל המדינה הזאת. הם לא פרסמו את זה. אמרתי להם, תפרסמו. למה? אמרתי להם שפעם אחד היער היה שקט, מבסוט, והרוח הייתה אחראית על היער. מדי פעם לוקחת העלים לפה, לוקחת העלים לשם, ויום אחד נשרף עץ אחד מהיער. כל היער הוא סס גווני, יפה, נשרף עץ אחד. איך שנשרף עץ אחד, באה הרוח, הופ, חיפתה אותו. יום אחד נשרף עוד עץ, עוד עץ. באה הרוח מחבא אותו. אתה רואה, הכל צבעוני, פתאום אתה רואה שחור אחד פה, שחור אחד שם, שחור פה, שחור שם, שחור זה. זה לא נורא. יום אחד פרצה שריפה ביער, וחצי מיליון עצים נשרפו. הרוח אמרה, היו לא תהיה, אני הולכת להראות מה זה. הלכה לחבות את השריפה, ומה היא עשתה? היא לקחה את כל האש ופיזרה אותה על כל היער, וכל היער נהיה שחור. אמרתי להם, אתם מכפישים ומכפישים, אתם לא יודעים מה אתם עושים. מלא אם היה פה חוזר בתשובה, שם חוזר בתשובה, מכפישים בסדר, היה נגמר. אבל היום יש מעל חצי מיליון. אתם מכפישים, מה קורה? זה הולך ונהיה שריפה בכל המקומות. אתם לא יודעים מה אתם, אתם תעשו את המדינה הזאת שחורה, תירגעו. ככה זה. אמרתי להם, תראה מה זה. הקדוש ברוך הוא אומר, רק בצורה כזאת, ככה, כולם ביחד. השמש, השמש, השמש רוצה לתת את האור שלה, האור שלה יוציא את כל החושך שנמצא, אבל להביא את זה בצורה יפה, בצורה טובה, בצורה לא חזק. היה פעם שני ערבים ישבו, מסתכלים על הירח, אחד אומר לו, תראה, מה אתה אומר? הגיעו לירח? אומר לו, כן, האמריקאים כבר הגיעו. אומר לו, ולמאדים גם הגיעו, אומר, זה הגיעו הרוסים. אומר לו, אז בוא נטוס אני ואתה לשמש, אף אחד לא היה שם. אומר לו, מה קרה לך, נשרף? אומר לו, לא, נטוס בלילה, בלילה נטוס. מה קרה? השמש והירח. אמרתי להם, היה פעם רב אחד, קראו לו רבי חיים ולוז'ין, שנפוליון רצה לעשות מלחמה, נפוליון זה מהגבינות, הוא רצה לעשות מלחמה. הוא נמוך, ראיתם אותו פעם. פעם אמר לי אשתו, גדלתי, גדלתי, באמצע עלה להעיר אותה. מה קרה? אומר, בואי תראה, אני יותר ארוך מהמיטה. מסתכלת, הוא ישן לרוחב. אז הוא, נפוליון, רצה לכבוש את רוסיה. אמר, אני כובש גם את רוסיה, שם הייתה הטעות שלו. כשהוא בא לכבוש את רוסיה, אז אחד הגנרלים שלו פגש את רבי חיים ולוז'ין. אמר לו, תגיד לי, אתה רב גדול, מי ינצח במלחמה? אמר לו, עזוב, אני לא אומר. מי ינצח, מה ינצח, אני לא יודע.
אומר לו, אתה יודע, אתה רב גדול ואתה יודע, תגיד לי, אמר לו, אני לא אומר. למה? נגיד לך משהו לא מוצא חן בעיניך, תהרוג אותי. אז מה עשינו בזה? אומר לו, אתה יודע מה? אני נשבע לך. בישו, ובאמא שלו, בדודה שלו, ובאבא שלו. אומר לו, אין לו אבא. אומר לו, בכל המשפחה. לא, לא עשה לך כלום. אתם יודעים, פעם שלושה שיחקו קלפים, ערבי, יהודי ונוצרי. שיחקו קלפים פתאום, הגיע השוטר, החביאו את הקלפים. השוטר הרגיש שיש פה משהו. אמר לו, ערבי, תשבע במוחמד שלא שיחק. אומר, נשבע במוחמד, באמא שלו, דודה שלו, לא שיחק. אומר לנוצרי, תשבע בישו שלא שיחקת. נשבע בישו, לא שיחק. אומר ליהודי, תשבע באלוקים שלא שיחקת. אומר לו, בחייך, אם הם לא שיחקו, עם מי אני שיחקתי? מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? אמר לו, אני נשבע לך, לא עושה לך כלום. אמר לו, תזכור. אמר לו, אתם תפסידו ברוסיה. אתם הולכים להפסיד. אומר לו, מה זאת אומרת? איך אתה יודע? אומר לו, פשוט. אני אספר לך איך אני יודע. היה פעם יהודי אחד. הולך עם שני הסוסים שלו. מה זה סוסים? אני. אבל מה זה סוסים? אתה לא צריך רנטגן לצלם אותם. הכל רואים. כל עצם אתה רואה אותם מבחוץ. הוא אוכל, אתה רואה איך זה מתגרגר לו עד שזה מגיע לקבע. ופתאום הוא רואה מהצד נתקע איזה פריץ אחד. עם ארבעה סוסים בתוך הבוץ, והוא לא יכול לצאת. וכל סוס סוס, והוא לוקח את השוט. בום, העגלה נשארת. אז הוא אמר, הלו, יהודון, בוא רגע, מה יש? הוא אומר לו, תביא את הסוסים שלך, נשים אותם ביחד, נצא מהבוץ. אמר לו, אדוני, אתה רוצה לצאת מהבוץ? תוציא את כל הסוסים שלך בחוץ? רק הסוסים שלי נשים אותם, יוציאו את העגלה. אמר לו, מה אתה מדבר? ארבעה סוסים, תראה כל אחד איך הוא נראה. שני הסוסים שלך לא באים בשוק של סוס אחד שלי. אמר לו, אדוני, אתה רוצה? יש עזרה. אתה לא רוצה? היי. אין לו ברירה. אמר לו, אתה יודע מה, תביא. הוציאו את הסוסים שלו, הוא שם את הסוסים הרזים שלו, רק לקח את השוט. וופ, וופ, הרימו את העגלה. אמר לו, אתה מחשף. אמר לו, למה מחשף? הוא אומר, איך יצאת אדם? שני סוסים כאלה רזים, מכה אחת, הכל יצא. אמר לו, תקשיב, חבוב, אני אגיד לך, זה לא כישוף. אני סייס. אני יודע מה זה סוסים. אתה רוצה להגיד לך מה זה הסוסים שלך? נכון, הסוס הימני הוא הולנדי? אמרו, נכון. וזה שלידו סוס ערבי? אמרו, נכון. והוא לידו זה אנגלי? אמרו, נכון. והאחרון הוא גרמני? אמרו, נכון. איך אתה יודע? אני סייס. אמרו, נו. למה לא יצאו את העגלה? אמר לו, טיפש, הסוסים שלך, אף אחד לא מכיר את השני. באת להולנד, הבאת הסוס, באת לאנגליה, הבאת הסוס, עומדים ארבעה סוסים, כל אחד מתקל על השני, מה עם שמך? אתה, העגלה בתוך הבוץ, אתה נותן מכה לאנגלי, שלושתם צוחקים עליו, תעשה משהו, תתחיל לזור. אתה נותן מכה לגרמני, שלושת האלה צוחקים עליו, נו, עכשיו נראה אותך אתה. אף אחד לא מזיז את העגלה. רק סוס אחד. אלה רק מפריעים לו. אומר, אבל הסוסים שלי נולדו מאותה בטן, גדלו באותו יבוס. הם אוכלים ביחד, הם חיים יחד. אלה אני נותן מכה לסוס אחד, השני משתולל. השני מרגיש את המכה. אומר לו, עכשיו תקשיב. אתה רוצה להילחם נגד הצאר ניקולאי. הצאר ניקולאי, הוא לקח ילדים בני 5. עד גיל 25 הוא שם אותם בצבא. הם חיים ביחד, אוכלים ביחד, גדלים ביחד, מתחברים ביחד. רוצה להילחם עם שכירי חרב שלך? נפוליאון הלך לאנגליה, לקח כמה חבר'ה, בוא תלחמו, תקבלו כסף, לקח לצרפת פה. כל אחד לא מכיר את השני. אלה בטח יפסידו במלחמה. עם מי אתה רוצה להילחם? מי שמאוחד, אתה לא יכול להילחם נגדם. הרי פעם עם הצאר ניקולאי, פגש שם את נפוליאון, אמר לו, בוא נראה איזה חיילים יש לך. הצאר ניקולאי אומר, תראה את החיילים שלי. קפוץ למים. קפץ למים. נשאר שם במים, אומר, הצאר לא אמר לצאת, הוא טבע מת. הצאר לא אמר לצאת. ונפוליאון אומר לאחד החברים הזה, קפוץ למים. אומר לו, קפוץ אתה למים, אני לא חם לי. קפוץ אתה למים. אומר לו, אתה רואה את ההבדל? זה הבדל עצום. אלה אנשים מאוחדים, אף אחד לא יכול עליהם. לכן הם יכולים לבוא. גם ברוסיה היה מעשה, תראה מה זה, כשאחד נותן לשני את הכל, השני נותן לך את הכל. סיפור ידוע.
יום אחד יושב הרב שם בא, זה שלו, פתאום נכנסים שני אנשים. אחד בא, אבא ובן. כל אחד תופס שרבול של אחד, של איזה מעיל. מה קרה? אומר האבא, אדוני, כבוד הרב, אתה תשפוט את הילד הזה. תראה איזה ילד יש. בן סורר ומורה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אני אבא, בן אדם זקן, יכול לקפוא מקור פה ברוסיה. ואני לוקח את המעיל הזה, המעיל הזה עוזר לי, ללכת למכולת, לחזור, לקנות משהו. המעיל הזה שלי, והילד הזה אומר שהמעיל שלו. אומר הרב, מה אתה אומר? הוא אומר לילד, הילד מה זה, בחור בן 14, אומר לו, אבא, אני את האבא הזה, אני מפרנס. אני יוצא לעבודה, הולך, קם ב-4 בבוקר, אתה יודע איזה קור יש ב-4 בבוקר? אני חייב מעיל כדי לעבוד, לפרנס את האבא הזה. אם ימות, אז גם הוא ימות, מה? המעיל שלי. הרב שומע את זה, אומר ככה, זה אומר ככה, אמר להם, חבר'ה, תלכו, תבואו מחר. מחר תגידו, אבל אם תגידו מחר, טענות אחרות. אתה תטעון לטובת האבא, ואתה תטעון לטובת הבן. כל אחד יטען לטובת השני. אמר, יאללה, מסכימים. הלכו, כל הלילה לא ישנו. בטח הוא יגיד שזה שלי, בטח שלי, בטח שלי. באו בבוקר עם עיניים אדומות. עוד הרב, מה? אומר, האבא, תתחיל לדבר. האבא אומר, אני, המעיל הוא לא שלי. המעיל הוא של הבן שלי. סכן! קם בבוקר, אם הוא לא יפרנס אותי, איך אני אחיה? אין! המעיל שלו ולא שלי. והבן מה אומר? אומר, אדוני הרב, אני יש לי עצמות, יש לי דם זורם, חם לי, אני יכול להשתפשף. מסתדר בעבודה, אני צריך מעיל, אבל האבא הזה מסכן. איך הוא ילך למכולת? הוא חייב מעיל. המעיל הוא לא שלי. הרב אמר, יפה. הלך, לקח את המעיל שלו מהמטלה, אמר לאבא, קחת את המעיל, ואמר לבן שלו, קח את המעיל הזה. תודה רבה, תהיה בריא. באו לצאת לפני שהם יוצאים, אבא חוזר, אומר, כבוד הרב, אני יכול לשאול אותך שאלה? אם אתה כבר רוצה לתת לנו את המעיל שלך, למה לא הבאת לנו אותו אתמול? כל הלילה, תראה איזה עיניים נהיה לי. כל הלילה אנחנו רבים. אמר, נגיד לך את האמת, רציתי לתת לכם את המעיל שלי אתמול, אבל ראיתי, הבן צועק, המעיל שלי! ואבא צועק, המעיל שלי! הסתכלתי על המעיל שלי, אמרתי, המעיל שלי, מה פתאום שאני אתן אותו? מה פתאום שאני אתן אותו? אבל היום מה אני שומע? זה אומר, המעיל הוא לא שלי. וזה אומר, המעיל הוא לא שלי. הסתכלתי על המעיל שלי, הוא לא שלי המעיל הזה. קחו אותו. ואז הוא נתן את המעיל. כשאנשים נותנים את כל מה שיש להם, זה עולם אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא בעצמו, הרי היה דור של דוד ודור של אחאב. דוד המלך. אתה יודע מה זה דוד המלך? דוד המלך יוצא למלחמה, 4 הרוגים. עוד מלחמה, 3 הרוגים. עוד מלחמה, 2 הרוגים. אחאב. אחאב שהיה רשע גדול, ואשתו הייתה איזבל. אי באמצע הים. אי! זבל. מי שלא יודע לקרוא אומר, היא! זבל. האישה הזאת. פעם היה גבר אחד התווכח עם אשתו. תראו מה זה, איפה שמים את הפסיק. הוא אומר לה, תדליקי נרות, נשמה. אז היא אמרה לו, תשפוך את הפח, זבל. כל אחד שם את הפסיק שלו בצד. תראה מה זה. אחאב מלך ישראל, רשע גדול. יוצא למלחמה, כמה הרוגים? אפס. כמה הרוגים? אפס. ודוד המלך כל פעם היה לו הרוגים. למה? כי שם היה לשון הרע. אנשים לא היה ביניהם אחדות. אצל אחאב, אחאב זה מלשון אחדות. שם הייתה אחדות. אפילו רשעים. אף אחד לא מת. למה? יש אחדות. אף אחד לא מגלה. איזבל אשתו רוצה להרוג את כל הנביאים. תחת האף שלה, במרתף של הארמון, יש שם 100 נביאים יושבים, אוכלים, שותים ולומדים. והיא תחת האף שלה, היא לא מריחה כלום, היא מריחה רק זבל. היא לא יכולה. ואף אחד לא מגלה לה, ואף אחד לא אומר כלום. לכן יוצאים למלחמה, היו מנצחים. אומר המן, אם אתה רוצה להרוג את היהודים, תדע לך, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אם הם מפוזרים, מפורדים, כולם יכולים עליהם. אמר מרדכי, אני הולך לחסל את זה. איך? לך כנוס את כל היהודים. כנוס אותם, תשים אותם ביחד, המן לא יוכל להצליח. לא לאט לאט, כולם ביחד. הייתי לפני ראש השנה בכלא עצמון, ויושבים שם כל האסירים, ומסביב עומדים כל הסוהרים עם רובים שומרים עליי שלא יקפוץ עליי מישהו.
ואמרו לי, תעודד, תעודד את האסירים. אמרתי להם, אסירים יקרים, דעו לכם, מי שנמצא בכלא זה לא אתם. מי שנמצא בכלא והוא אסיר זה כל הסוערים שנמצאים כאן. כמעט ירו בי. הם האסירים. אתם לא אסירים. אמרו לי איך? אמרתי להם, כי אתם עוד תצאו מכאן. הם יישארו פה. אתם תצאו מכאן. אתם תצאו. כמה יש לך? עוד חודשיים, שלושה, אז תצא מכאן. הוא נמצא בכלא. מה זה סוער? סוער זה בכלא בתנאים טובים. זהו. אמרו לי, תספר לנו איזה בדיחה על הכלא. אמרתי להם, מה אין הרקומן? ומצורע, באותו תא. הרקומן יושב, משתכל עליו, עכשיו המצורע, כל פעם נופל לו חתיכת אצבע מהרגל, מהיד, כל פעם זורק מהחלון, משתכל עליו, הרקומן אומר, אני קלטתי אותך, אבל על הזמן, יראה לי אתה משתחרר ובורח לאט לאט. חלקים, חלקים. תצא ביחד, מה זה חלקים, חלקים? זה נקרא לצאת. ככה אמר להם, לא יעזור לכם כלום. כדי לצאת, אתה חייב לצאת ככה. יום אחד לא נאמר כי טוב. יום ראשון כתוב כי טוב. יום שני של הבריאה כתוב, לא כתוב כי טוב. יום שלישי, פעמיים כי טוב. יום שני לא כתוב כי טוב. למה? ויבדל אלוקים בין המים אשר מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע. יש הבדלה, יש שם עניינים. זה לא ביחד, אי אפשר להגיד כי טוב. לא יכול להיות. יעקב אבינו הולך לישון, שם 12 אבנים. וכל האבנים רבות. אתה יכול לישון בלילה כשהאבנים רבות? כל שני הראש חזר זה כל. אי אפשר לישון ככה. למה? כל אבן אומרת עליי, ישים צדיק את ראשו, מיד נכנס את האבן, הוא לא יכול. היה חבר כנסת אחד שמן, ממש שמן רציני, בא לבקר מישהו במרפסת שלו, בסוכה, אז היה לו כיסאות של קטר. היה כיסא של קטר. יש כאלה כיסאות שיש להם חורים. אז הוא ישב שם, והחורים, מכיוון שהוא שמן, אז לאט לאט החורים התרחבו, הופ, נהיה חור אחד, בום, נפל למטה. משתכל על הרב, הרב אומר לו, דע לך, קרה לך מה שקרה ליעקב אבינו. אומר לו, מה? אומר יעקב אבינו, כל האבנים רבו ביניהם, והקדוש ברוך הוא, כדי שיעקב אבינו יוכל לישון, עשה מכל האבנים אבן אחד, ואז הוא יוכל לישון. אתה? כל החורים התחילו לריב. כל חור אומר, עליי יושב חבר כנסת. ונהיה ויכוח ביניהם עד שנהיה חור אחד גדול, ישבת על כל החור עכשיו. אומר שמה, יושבים, תראה בן אדם יושב. יושב בן אדם. אברהם, יעקב אבינו. כל האבנים נהיו אבן אחד. שואל אחד מהגדולים, אם כבר עשית לו נס, שכל האבנים יהיו אבן אחד, היית עושה את כל האבנים לקרית. קרית. קרית של נוצות, פוך, ככה. היה בן אדם אחד, חלם חלום והתקיים לו חלום באמצע החלום. הוא חלם שהוא אכל תמר שמולו הכי גדול בעולם. קם בבוקר, אין לו קרית. גמר על הקרית. לפחות שהקדוש ברוך הוא היה עושה קרית. למה לא נהיה קרית? אם היה ויכוחים, אם היה ויכוחים, לא יצא מזה. יצא מזה אבן אחד, אבל לא יצא קרית. אבן יצא, הכתם נשאר, כי היה פה ויכוחים. הם עשו סולחה ביניהם, עשו סולחה, אבל הכתם נשאר. יש סולחה שלא הכתם נשאר, נהיה יותר גרוע. שמעתם על הסולחה שעשו המרוקאי והגרוזיני? רבו ביניהם, הכלבים שלהם גם רבו אחד עם השני, ואחרי כמה ימים עשו סולחה. אומר לו הגרוזיני, בוא אליי לבית, נאכל על האש, נעשה סולחה. באו, אכלו על האש והכל. באמצע שמוכלים על האש, הוא אומר לו, תגיד לי, הכלב שלי כבר יומיים לא ראיתי אותו. ראית אותו? אומר, מה אנחנו עושים על האש? הכלב שלך אנחנו עושים על האש. עשו סולחה. המבדיל בין מים למים, כשיש הבדל, אין שום דבר, אתה לא יכול. היה גנב אחד נכנס לתוך בית. אתם יודעים, כשגנבים נכנסים, לפעמים אחד גנב נכנס לבית, פתאום... הוא ככה מחטט, הוא שומע פתאום, משה רואה אותך. משה רואה אותך. הוא מסתכל, מי מדבר איתו? משה רואה אותך. מסתכל, פתאום הוא רואה תוקי. אומר לו, תוקי, כן, אני מדבר. משה רואה אותך. אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני זכריה. אומר לו, מי קורא לתוקי שלו זכריה? אמר לו, מי שקורא לרוטוויילר שלו משה, קורא לתוקי זכריה. אז משה רואה אותך. אתה יודע את זה?
אז נכנס פעם איזה גנב לתוך בית. הגנב הזה נכנס לבית, מה הוא רואה? נכנס לבית. הוא רואה? אין מה לגנוב. אמר, לפחות נלמד משהו. הוציא מהספרי הספר שמות, פתח. ואיכשהו פותח, הוא רואה 200 דולר. אמר, תראה מה זה, בא לי עד היד. בא לקחת את זה, הוא רואה כתוב ליד זה, לא תגנוב. לא יודע מה לעשות. בהתחלה קרא את זה לא עם בב, לא. לא, תגנוב. אבל אמר, כתוב לא. יכל לקרוא את זה גם, לא, תגנוב. אבל מה עשה? הוא לא ידע לעשות פסיקים. כתוב לא תגנוב, מה יעשה? עשה מה שעשה, סגר את הספר, שם אותו. בעל הבית הגיע, קלט שמישהו היה פה. הלך, חיפש, הלך ישר לספר. פתח אותו, לא מצא את ה-200 דולר. דפדף בספר, פתאום מצא 100 דולר, וכתוב ליד זה, ואהבת לרעך כמוך. חצי אני, חצי אתה. לפחות הוא היה בסדר. כיוון שבן אדם קולט את השני, מרגיש אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם. זה בשבילי הדבר הכי קשה, שאתם לא ביחד. תרגיש את השני קצת. אחד, מנגן עם כינור, אתם מכירים את אלה עם הכינור, איך הם עושים? ליליה, ליליה, ליליה. אם הוא עושה ככה הרבה עם הכינור, אז כולם עושים לו, יעני! ואז הוא אומר להם, תסלם עינק. אז אחד עשה עם הכינור, מישהו היה מאחורה, הוא לא שם לב. הכניס לו את זה בעין, הוא צועק עיני, אומר לו, תסלם עינק. תדע מה אתה עושה. לקחת את הדברים בצורה נכונה, אמרתי להם. קודם כל לעשות אחדות חזקה, וכשעושים אחדות חזקה בעם ישראל, שום אומה בלשון לא יכולה, אפילו שיש עבירות, יש אנשים, אבל כולם ביחד, אף אחד בעולם לא יכול עליהם. שיתאגדו כל אומות העולם לא יצליחו. למה? ככה זה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אני רוצה שתסתדר אתה עם הזה, תסתדרו ביניכם. למה כתוב שיום כיפור לא מוחל? כתוב שביום הכיפורים לא מוחל. אם אתה בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא לא מוחל. אדם לחברו, אתה צריך לבקש סליחה. וכתוב את זה בפסוק. כי ביום הזה יכפר, עושים פסיק. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם. אם אתה רוצה שזה יהיה טהרה גדולה, שתעמוד ממש לפני השם, עליכם לתאר אתכם. אמרתי לזוג אחד, אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא יהיה ביניכם? אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא ייכנס אליכם הביתה? כתוב, זכו שכינה ביניהם. איך זכו שכינה ביניהם? אמרתי להם, רק אם אתה תיתן את כל כולך לשם, והיא תיתן את כל כולה אליך, אז הקדוש ברוך הוא מוכן להיכנס לבית הזה. ולא, כל אחד סוחב לכיוון שלו, לא יהיה שכינה ביניכם. אמרו לי, מה זה? אמרתי להם, אני אסביר לכם מה זה שכינה ביניהם. סיפור ידוע. היה מלך אחד, שני חברים שבאו לאיזו מדינה, ופתאום קלטו, תפסו אותם, אמרו, אתם מרגלים. איזה מרגלים? לא מרגלים, דיברנו בינינו. שום דבר, אתם הייתם בשטח הזה, פה, שניכם מרגלים. תפסו אותם, ואמרו להם זה, ודנו אותם לזה. בסוף התברר, אמרו אותו, באמת אנחנו רואים שאחד לא קשור לעניין, השני קשור. בוא, אתה קשרת קשר, אתה בטח עושה עניינים. הוא העלילו עליו עלילה מסכן. כנראה ראו אותו מההתחלה לא מצא חן בעיניהם. אמרו לו, אדוני, אנחנו עכשיו הורגים אותך. מה? צריכים להכניס לך אותך שאת... תלייה, תולים אותך. הלכו למלך, אמרו לו תחתו, המלך חתם, מרגל שיתלו אותו. אין בעיה. באים לתלות אותו ולהם, תראו, אני יש לי משפחה. אני אלך רק למשפחה להיפרד מהם, להגיד להם שרוצים לזה. אמרו לו, אדוני, אם אתה תלך למשפחה שלך, אתה תברח. אמר, אני לא בורח, הנה חבר שלי פה. החבר אומר, כן, אני מוכן להיות ערב, אני אשאר פה עד שהוא יבוא. תביא אותו לפה. אני ערב עליו, אם לא תתלו אותי. ככה? אין בעיה, תפסו את ההוא. והוא הלך הביתה, נפרד מהמשפחה, מהאישה, מהילדים. אמר לי, מה לעשות? דנים אותי שם, חבר שלי מחכה שם. חזר בחזרה. אבל לקח לו קצת זמן. הגיע היום שצריך לתלות אותו. תפסו את הבן אדם הזה, אמרו לו, החבר שלך עבד עלינו, ואנחנו חייבים לתלות אותך. ב-10 בבוקר, תלייה. שמים אותו שם ליד התלייה. ממש, 9:55, מביאים לו את החבל. באים להכניס, פתאום שומעים צעקות, הלו, רק רגע. מסתכלים, רואים את החבר. בוא הנה, הגעתי בזמן, 10 בדיוק, הגיע ליד הזה,
תופס את החבל, בא לי לשים עליו. אומר לו, החבר שלו, לא נכון. השעה 10:05. אני כבר גמרנו, זה היה התור שלי, אתה יחרת, לך הביתה, תביא את החבל. זה לוקח את החבל לפה. אומר לו, מה פתאום? עכשיו עדיין 10, תביא את החבל. זה לוקח את החבל לפה, זה לוקח לפה. אלה התריינים, לא יודעים מה לעשות, תקרא עליו. זה כמו סדאם חוסיין, כשתלו אותו, אמרו לו, בקש בקשה, אמר שום בקשה, תתלה. תלו אותו, פתאום צועק, תוריד, תוריד, אמר, מה קרה? אומר, כמעט חנקתם אותי. יושבים פה שני אנשים, זה צועק אני, זה צועק אני, מה לעשות? אתם יודעים, היה פעם אחד, שדנו אותם בתלייה, דנו אותם בזה, אבל התליין היה יהודי. אז הוא ראה שם את שלושה יהודים, אמר להם, תקשיבו רגע, אני אל תדאגו, אם החבל נקרע הרי הם זה, חבל נקרע אתה נופל למים, שוחה יוצא בחוץ, גמרנו. מה הוא עשה? עשה את עצמו ליהודי הראשון, עשה לו ככה לחבל, ו... דק! עשה לו כאילו החבל נקרע, נפל במים, יצא זכאי. הוא עושה לשני את ה... הוא בא לעשות לשני, השני אומר לו, תשמע, זה שאחריי הוא לא יהודי, תדע לך שהוא ערבי, אז אם אתה... זה אל תעשה לו כמו שאתה עושה לנו. כן? בסדר. הוא בא, עבד את החבל, שם אותו, נקרע החבל, יצא. הערבי אומר לו, תשמע, אצלי תשאיר את זה רגיל, אל תקרע את החבל, למה אני לא יודע לשחות. לא יעזור כלום. שמו לו את החבל, חבר אחד לוקח את החבל לפה, לוקח את החבל לכאן, התליינים לא יודעים מה לעשות. רגע, אז מי השם? אז הוא השם, או זו? זה אומר אני, וזה אומר אני. אומר, אני באתי בזמן, אני לא באתי בזמן. סליחה, אני באתי בזמן, לכן אני, זה אומר אני, בקיצור ויכוח. הגיעו למלך. המלך אמר, תביא אותם אליי. מה אתה אומר? אומר, אדוני המלך, אני מבטיח לך, אני באתי בדיוק ב-10, ואמרו שאני המרגל, אני צריך למות. והשני אומר, לא נכון, הוא לא בא בזמן, הוא איחר, ולכן אני צריך... המלך ראה ככה, אמר, תוציאו את כולם החוצה. תוציאו את כולם החוצה, אמר להם, תקשיבו. אני מוכן לוותר לשניכם רק בתנאי אחד. אמרו, מה התנאי? אני רוצה להיות החבר השלישי שלכם. אתם מקבלים אותי חבר? אמרו, מקבלים אותך. אומר, ניצלתם. אני רוצה להיות החבר השלישי. הקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה איש ואישה למשל, שכל אחד רוצה לתת הכל לשני ומוכן לעשות הכל בשביל השני, מה אומר? אני רוצה להיות החבר השלישי. אני רוצה שתכניסו אותי ביניכם. ככה זה בין חברים. אותו דבר לגבי עם ישראל. כשהוא רואה את כולם מיוחדים, והוא נכנס בינינו, אף אחד בעולם לא יכול על עם ישראל. תביא את כולם, לא יעזור כלום. למה? הוא נמצא איתנו. שלמה המלך יום אחד אמר להשמידי, מלך השדים, תעשה לי משהו שלא ראיתי בחיים שלי. עשה ככה, הופ! הוציא לו מהאדמה בן אדם עם שתי ראשים. יודע איזה מפחיד זה? בן אדם עם שתי ראשים. יש עכשיו בבית דגן שם מגדלים תרנגולים עם ארבעה רגליים. עם ארבעה רגליים, למה? בגלל אנשים אוכלים רק שוקיים בזמן האחרון. אז מה עשו? אמרו, ראית תרנגולים ארבע רגליים? אז הוציאו כמה תרנגולים כאלה, שאלו אותם, תגידו, איך הטעם? אמרו, לא יודע, עוד לא תפסנו אותם. אי אפשר לתפוס אותם, זה איזה ריצה של ארבע רגליים. אתה לא יכול לתפוס אותו. תרנגולים. היה כמה ישבו בחוף, אכלו, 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 נגמר להם האוכל, חיפשו מה לשים על האש, אין כלום. פתאום רואים תרנגול רץ בחוף. זה נס של יציאת מצרים. תרנגול רץ בחוף, קחו אותי, קחו אותי. תפסו אותו, מהר הורידו לו את כל הבגדים. שמו אותו על האש, אכלו אותו. פתאום בא אחד עם כובע טמבל. תגידו, ראיתם פה איזה תרנגול? עכשיו, הוא רואה את כל הנוצות. אמרו לו, כן, היה פה תרנגול. איפה הוא? הוא נכנס לשחות, הנה הבגדים שלו פה. אמר להם, שתי ראשים. שלמה המלך רואה שתי ראשים, מה יעשה איתם? הוא אומר לו, טוב, תחזיר אותו, תחזיר אותו. בן אדם עם שתי ראשים, זה מפחיד. אמר, אדוני, מה שמוציאים משם אי אפשר להחזיר. טוב, מה נעשה איתו? אומר שילך, טוב, מה נעשה איתו? שלחו אותו, הלך, פתאום התחתן. הייתה איזו אישה אחת שהיה לה פיצול אישיות, כל מיני, אני יודע, איזה פיצול משהו. היה אחד, היה לו פיצול אישיות, אז הוא כתב על הדלת שלו, כאן גרים בכיף שמואל. אז, לחפש אישה. מצא איזו אישה אחת, אמרה אליה, מתחתנת איתו. התחתנה עם בן אדם עם שתי ראשים. הביא שבעה ילדים. הבן השביעי, הוא היה עם שתי ראשים. בסוף האבא מת, עשו לו שתי השכבות לכל ראש השכבה, ואחר כך באו להתחלק ברכוש שלו, הוא היה עשיר, אתה יודע מה זה שתי ראשים? אתה מדבר עם זה באנגלית, עם זה בצרפתית, אתה עושה שלוש עסקים בבת אחת.
נהיה עשיר גדול. טוב, נהיה עשיר גדול, עכשיו צריך לעשות זה. לחלק את הרכוש. זה עם שני הראשים, הוא אומר, חבר'ה, שלא יהיה לכם טעות. אני שני אנשים. אני מקבל בשביל כל ראש. אבל מה פתאום, אתה בן אדם אחד. לא, מה פתאום, שתי ראשים. שתי ראשים, שני אנשים. הלכו לשלמה המלך. שלמה המלך אמר לו, אתה שתי ראשים? בוא נבדוק. סגר לו את העיניים של הראש הזה, ואת העיניים של הראש הזה, שם להם איזה מטפחת, לקח מים חמים, שפך על ראש אחד, השני צועק, איי! הוא אומר, מה אתה צועק איי? זה קשור לראש השני. אם אתה צועק איי, סימן שאתם אותו דבר. סימן שאתם ראש אחד. זה רק נראה שתי ראשים, אבל אתם ראש אחד. אלה שבאים ונהיים ראש אחד, אמרתי להם, שמי שרואה את החבר שלו בעולם הזה, הוא מגיע לעולם הבא, הוא מגיע לגן עדן. למה? היה בן אדם אחד, שמו אותו בגן עדן למעלה. אמרו לו, אתה היית בן אדם טוב, אבל לא יודעים איפה להשים אותך. גן עדן, גיהנום. בוא תעלה על החומה, בין גן עדן לבין גיהנום, שב למעלה. פעם תציץ לפה, פעם תציץ לשם. אין בעיה. הוא מציץ לשם, רואה מה זה גן עדן, מה זה גיהנום. פתאום הוא רואה בגן עדן, עורכים שולחן. מה זה שולחן? כערות יפות כאלה, הכל מראה מרק, מהביל וטעים. והוא מסתכל בגיהנום, גם אותו דבר. עורכים שולחן, מרק, מהביל, טעים. אומר, רגע, מה הולך פה? יש פה משהו לא בסדר. מה זה כאן? זה אותו דבר, גן עדן, גיהנום. הוא שואל את המלאך, מה זה? אמר לו, חכה, עוד מעט נראה מה יהיה כאן. עד שיבואו כולם לאכול ואז תראה את ההבדל. באים לאכול, הצדיקים בגן עדן אוכלים, צדיקים הרשעים בגיהנום יושבים שם. פתאום הוא רואה שהמרק אצל הצדיקים נגמר, והרשעים, המרק נשאר. הוא אומר לו, תגיד לי, מה קורה פה? למה הם לא אוכלים? הוא אומר לו, מה זה למה לא אוכלים? תסתכל מה הולך שם. תסתכל, תראה איזה כפיות. הוא רואה כפיות בגודל של מטר. עכשיו, כל רשע לוקח את הכפית, מנסה להכניס את הלפי, מגיעה לפה. כלום, מנסה לפה, לשם, לא הולך. וככה הוא מנסה וזה לא הולך. והרשע השני גם מנסה, לא הולך. הוא מסתכל אצל הצדיקים, למה נגמר להם המרק? הוא רואה שכל אחד לוקח כפית מהמרק שלו ונותן לחבר שלו. והחבר שלו ממול לוקח מהמרק שלו ונותן לחבר שלו. זה נותן לזה, זה נותן לזה, גמרו לאכול. אז הוא ירד מהר מהחומה, הלך לרשע שעושה ככה, עם הכפית. אמר לו, תקשיב, יש פה מישהו ממול. תן לו שישתה, שתה גם אתה. אומר לו, מי? יש מישהו ממול? אתה רואה מישהו? אני לא רואה אף אחד. אומר לו, הנה, עומד מולך. אומר לו, לא, אין שם אף אחד. הוא הולך לשני, אומר לו, תשמע, יש פה מישהו ממול. אומר לו, אין פה אף אחד. אומר לו, מה, אתה לא רואה? אומר לו, לא, אני לא רואה פה אף אחד. אני אוכל לבד. לא רואה אותך ממטר, ולא רואה אותך ממשבצת של דף חשבון גם. לא רואה כלום. ואז התברר לאותו בן אדם דבר מדהים. אומר לו, בן אדם שלא ראה אנשים בעולם הזה, הוא לא יכול ליהנות מלמעלה מכל הדברים הטובים. למה? כי הוא פשוט לא רואה אותו. הוא לא רואה את השני. היה נרקומן אחד הגיע לשמיים, אמרו לו, אתה בגיהנום. אומר, ידעתי, רק תגיד לי בחייך איפה הפתח לאזור שם. אמרו לו, לך ישר, קח ימינה. הלך ישר, לקח ימינה, רואה כתוב גיהנום. פותח את הדלת, הוא רואה שם את כל החברים שלו שמתו מאמנות יתר, סביב שולחן וחומר, ככה חומר. אמרו לו, מה זה, זה גיהנום פה? אמרו לו, כן, מה אתה חושב, כמו למטה, בגרמים? בא עם קו של קמח, אתה לוקח. אמרו לו, איזה יופי, תביא נייר, תביא אש, שימנו נייר, הכל תביא אש. אמרו לו, אם היה פה אש, היה פה גן עדן. אין פה כלום. אין פה שום דבר. ישבים. אמרתי לו, שמה, יש לך הכל לידך, אבל אתה לא יכול ליהנות. למה אתה לא יכול ליהנות? כי אתה לא נתת לשני ליהנות. בן אדם שנתן תמיד לשני, אחר כך פתאום רואים אותו. בתוך המקום, עולם אחר לגמרי. למה? גם הוא מקבל. זה הכפיות. רבי נפתלי מרוב שצמר, מעולם לא ניצחני אדם. חוץ מאדם חילוני אחד. מעולם לא ניצחני אדם. כל בן אדם שמתווכח עם רבי נפתלי, היה מפסיד. בן אדם אחד. אומר, ניצח אותי. זה היה בשמחת תורה. אומר, אנחנו רוקדים עם הספר תורה. פתאום הגיע איזה אחד, מכנסיים קצר, גופייה, תופס את הספר תורה, קופץ, זה, עושה כל מיני שמחות וזה, ומבסוט, ורוקד עם הספר. רבי נפתלי לקח אותו לצד, אומר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה? אומר לו, מה? אומר לו, תגיד לי, אנחנו, מה אתה רוקד? אנחנו גמרנו את התורה, עשינו סיום לתורה, אנחנו שמחים עם התורה, אבל אתה יודע מה זה תורה? אומר לו, לא. אומר, היית פעם בבית מדרש? לא.
למדת פעם ש... לא. הוא אומר לה, תגיד לי, אז מה לך ולשמחה הזאת? אמר לו אותו חילוני, לרבי נפתלי, אמר לו, תגיד לי, כבוד הרב, כשאח שלך מתחתן, אתה הולך לחתונה? אומר לו, כן. אומר לו, למה? אומר, אח שלי יש לו שמחה, אני הולך ליהנות מהשמחה שלו. אומר, גם אני, כולם פה אחים שלי, ואני רוצה ליהנות בשמחה שלהם. נכון, זה לא קשור אליי, אבל אני בא לשמוח בשמחה שלכם. אמר, מעולם לא ניצחני אדם חוץ מהבן אדם הזה. למה? הוא ניצח אותו. היה בן אדם נכנס לשוק, הוא שומע פתאום מישהו צועק. היי! היי! אוי ואבוי! צועק! הלך להיכנס לראות מי זה צועק, כל השוק שומע אותו. מה הוא רואה? פחח. לוקח פטיש, דופק על איזה ברזל ליישר אותו, והברזל צועק. היי! כל השוק שומע אותו. לא שם לב לזה, הלך עוד קצת, הוא שומע פתאום אחד צועק. היי! לא נורא. היי! לא נורא. היי! לא נורא. אומר, תראה, לפחות זה צועק חלש. וגם אומר, לא נורא. נכנס, מה הוא רואה? הוא רואה צורף זהב. לוקח חתיכת זהב, ועם הפטיש הוא מנסה לרדד את הזהב. הזהב לא צועק. זהב זה לא פח. הוא צועק, איי! לא נורא, חלש. הלך לזה של הפח, אמר לו, תגיד לי, מה קורה איתך? עכשיו הייתי בחנות אחרת, אותו פטיש, דופקים, לא צועק כמוך. אתה, כל השוק שומע אותך. עכשיו ראיתי, גם כן דופיק, אבל הוא לא משמיע רעש. אמר לו, טיפש. אתה צריך להבין מה שקורה פה. שמה הפטיש זה מברזל. והזהב זה מתכת אחרת. זה לא אח שלו. כשאח שלו, כשזה לא אח שלו והוא מרביץ לו, זה לא כל כך נורא. אבל אני, למה אני צועק שהשוק שומע אותי? כי הברזל, אני ברזל, והפטיש הוא ברזל, וזה אח שלי. וכשאח שלי מרביץ לי, זה צריכים לשמוע את זה כל העולם. זה יותר כואב מאשר שם. כי שם זה לא אותו דבר. אחד רצה להראות לאשתו כמה הוא אוהב אותה. והיא רצה לבדוק גם כמה היא אוהבת אותו. זאת אומרת, תגיד לי, את אוהבת אותי כמו שאני אוהב אותך? אמרה לו, כן. אמרה לה, זה כל נגמר בינינו. הוא רוצה להראות איך הוא יראה. הוא נכנס לנהג מונית, אומר לו, תגיד לי, כמה עולה מפה עד העיר? אמר לו, 30 שקל. אומר לו, ואם אשתי גם כן? אומר לו, בחינם. אומר לו, את רואה, את לא שווה כלום, ראית? לא שווה שום דבר. הגמרא אומרת שרבי שמעון בן חלפתא, כשהוא ראה אריות, אריות, הוא צעק, ריבונו של עולם, אריות רעבים, הכפרים שואגים לטרף. כשירד להם מהשמיים שור שחוט, והם אכלו מהשור, הם הביאו לו חתיכה. למה? הוא אומר, גם אריות, אם אתה נותן להם, גם הם יתנו לך. אפילו אם אשתך מכשפה, אמרתי לו. מכשפה, מכשפה מזולו. מכשפה מזולו, היא יכולה להפוך להיות קוסמת. למה? אם היא מרגישה שאתה נותן מכל הלב. כשהשני מרגיש שאתה נותן מכל הלב בלי אינטרסים, אז הוא נותן לך את הכל. אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם. מה זה קשה עליי פרידתכם? אנחנו ביחד, יש לנו איחוד, אל תפסידו את זה. אפשר לקחת את הדבר הזה מהחג הזה הנפלא, ולהשליך אותו על כל השנה כולה. להישאר מאוחדים ביחד, לא בדיבורים, אלא במעשים. יש הרבה אנשים צועקים, אחדות זה דבר ענק, אבל במעשים שלו הכל שטויות. רק אנחנו יכולים לראות את זה. בואו נראה את האחדות שיש לנו, נחזיק אותה חזק, ניקח אותה איתנו, וככה בעזרת השם ניכנס לשנה הזאת עם אחדות אמיתית, לראות את כל עם ישראל חוזר הביתה, וגלעד שליט יחזור בריא ושלם, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן.